שלום, הרב אליהו עליו השלום תמיד היה מזכיר את מה שכתוב על רבי שמעון בר יוחאי וחבריו שהם פטורים מהתפילה וחייבים רק בקריאת שמע. וכתוב בספרים, בזוהר, שכשהיו יוצאים להתפלל היו יוצאים מהחול ומתלבשים, אז הוא אומר, רבי שמעון, אתה פטור מתפילה. אז הוא היה אומר, למרות שהוא פטור מתפילה בגלל שהוא תורתו אומנותו והתורה שלו היא מחוללת פלאים בעולם, הוא לא החזיק ככה מעצמו והוא היה מקפיד כל תפילה להתפלל בזמנה. אני אומר את הדברים האלה על הרב בעצמו, מרן אבא, היה עוסק בצורכי ציבור, וכל מי שעוסק בצורכי ציבור, כתוב שהוא פטור מן התפילה, אפילו פטור לפעמים גם מקריאת שמע, אבל הוא אף פעם לא השתמש בזה, הוא היה מהדר כל יום בנץ, כל תפילה במניין, שחרית, מנחה, ערבית, שבת, חול, בריא, חולה, הכל. ממש, את מה שהוא דרש על, על רבי שמעון, אז הוא קיים בעצמו. יהי רצון שזכותם תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן.